גם באקציה הראשונה ככה היה, גם באקציה השנייה, שבאו מעבודה מצאו בית ריק. הילד איננו על באמת, הילד איננו. ואני, אנה, אני באה, אמרה אמא. בדוגל כשהיינו סיפרתי שהמרווח בין מצע למצע היה בערך 20-30 סנטימטר, ושם תמיד עלקה שם איזה ששית עם נפט. פעם אחת נכנסתי, ושרה הייתה שמה, והנפט נשפך על שרה, על הבגדים של שרה. והודלק גפרור, ושרה התחילה לשרוף כאילו הייתה אבוקה, לפיד. הלהבות, אני הייתי אז נוכח, הלהבה עלתה לתקרה. היא ממש דלקה כמו אבוקה. הבגדים שלה היו ספוגים את הנפט, וזה נדלק. אז היה שם בחור אחד, בחור עם תושייה, והמעילים שלנו היו תלויים על הדרגשים האלה, לא היה ארון בגדים. אז הוא לקח בגד אחד וניגש אל שרה ועטף אותה, שם עליה את הבגד ועטף אותה ככה, ובזה חנק את האש, וככה היא ניצלה. אבל הגוף שלה נשרף, והיא שכבה עם פנימה, הגוף היה שרוף, שכבה וריפו אותה לייננהייל, לייננהייל, שמן פשטן, זה היה תרופה שאפשר היה לתת לה עם לייננהייל. זה היה מחזה נורא, גם המחזה הזה לא ממש מנגד עיניי, איך ששרה עומדת, והיא לא צעקה ולא בכתה, כלום לא, אף פעם לא. והיא דולקת כמו אבוקה, ממש ללא גוזמה, ממש כמו אבוקה. ושם עבדנו, היינו שם בערך שנה. גם בקה שילנסקי, דוב שגילנו קראנו לו בקה, גם דוב בקה שילנסקי היה שם, הייתי מאוד בידידות איתו, עם בקה שילנסקי. בגטו, עוד בגטו, היינו מאוד בידידות. הוא היה המפקד הנוער הבית"רי בגטו, דוב שילנסקי, והוא גם הוציא איזה אלון בגטו. הוא הוציא איזה אלון בגטו, ואני פעם נתתי לו משהו בכתב ידי לשילנסקי. ואני מאוד מיודדים. הייתה לה נטייה, מהמשפחה שלנו, גם אבא היה רב, אבל כולן הייתה נטייה לרבזוניזם. כי האח הגדול שלי, ישוע אריה, היה רבזוניסט. הוא למד בפוניבז', בישיבת פוניבז'. כשהיה בישיבה, הוא כבר פרסם מאמרים בעיתון הרבזוניסטי, היומון, הרבזוניסטי דרמומנט. וכשהתחתן הוא גר בקורשן, אשתו הייתה רוקחת, היה להם בית מרקחת בקורשן, והוא היה מפקד בית"ר בקורשן, והוא פרסם מאמרים מצוינים בעיתון דרמומנט הרבזוניסטי. משום ככה כולנו הייתה נטייה מסוימת לרבזוניזם. אז בקה רבזוניסט, אז בית"ריסט, הייתי מיודד איתו בגטו. וגם בדוגל הוא היה, גם שם הייתי מיודד איתו. והיינו בדוגל בערך שנה. נדמה לי שזה היה ב-17 בתמוז, תש"ד, 1944, עד 1943, מ-1941 עד 1943 היינו בגטו, מ-1943 עד 1900 בערך יולי, אני חושב, 44, דהיינו תש"ד, היינו בדוגל, ודמיין שזה היה ב-17 בתמוז, בא קצין אס-אס קבוע, והוציא אותנו מהמבנה הזה לחוץ, ואמר, ונשא בפנינו נאום. הרוסים כבר היו קרובים לליטא, אולי כבר נכנסו לקצה גבול ליטא, הם היו כבר. והם עמדו לבוא, לכבוש את ליטא, להיכנס לקובנה, לשבלי, הם היו קרובים עלינו מאוד. אז הוא אמר לה, הוא דיבר עלינו ואמר ככה, אני זוכר את המילים שלו, אמר, אנחנו, ובלייבן טרוי דה הוימט, אנחנו נשארים נאמנים למולדת. אנחנו חוזרים למולדת, ואתכם אנחנו לוקחים איתנו. אנחנו לא נשאיר אתכם בידי
הבולשביקים. אנחנו לוקחים אתכם איתנו. זה היה ב-17 בתמוז. ואני זוכר שיש לנו ידידה שקוראים לה שרה אולקניצקי. אז קראו לו שרה, גם שרה לגולדברג. היא גם כן הייתה בית"ריה, והיינו מיודדים. אז היא שאלה אותי, אני זוכר, מה אתה אומר, משה, לאן ייקחו אותנו? ייקחו אותנו באמת לגרמניה, או שיקחו אותנו לבורות? אמרתי לה, שרה, תראי, אני כל כך קשור לחיים, שאני לא יכול לחשוב אחרת, אלא שלוקחים אותנו לחיים ולא למוות. ככה עניתי לה. אני לא יודע מי זוכרת את זה, אבל אני זוכר מה שעניתי לה. ואז היו אצלנו קומוניסטים, במחנה דוגל הייתה קבוצה של בחורים קומוניסטים, והיו גם בקשילנסקי, עוד כאלה, והחליטו שאנחנו נברח מהמחנה. אנחנו לא נלך לגרמניה, נברח. אז שלחו קבוצה של קומוניסטים, בחורים, שהם יצאו, שאמרו עלינו אוקראינים. האוקראינים היו אכזריים ביותר. אלה היו שבויים, אוקראינים שנפלו בשבי מהצבא האדום. הם נפלו בשבי והם עברו לצד הגרמני, והם ערכו את אקציית הילדים השנייה, הראשונה. הם עשו את זה בגטו, והם היו כל כך אכזריים. אותו המסע עמד למטה, אותו מסע שצריך היה להטעין עליו את הילדים, והם עלו, חיפשו, הילדים התחבאו, גם הילדים של הרבנית מציטיביאן התחבאו במרתף. בבית שלהם היה מרתף, והם ישבו במרתף. והם יכולים היו להישאר. זה לא יעזר להם, בין כך היו נהרגים, אבל היו עוד חיים כמה חודשים. והם ישבו במרתף, פתאום נהיה שקט. אז הם חשבו שהגרמנים כבר הלכו, אז הם יצאו מהמרתף, בדיוק ישר לזרועות האוקראינים האלה. לציפורניים שלהם, לא לזרועות. האוקראיני, כשמצא ילד שהתחבא למעלה בעליית גג, הוא לקח אותו ברגליים וזרק אותו מלמעלה לתוך המשאית. כזאת אכזריות הם עשו. גם הליטאים לא היו יותר טובים מהם. גם הליטאים עשו דברים נוראים יותר עוד. אני דמני סיפרתם מה שהם עשו. הליטאים, מה שהם עשו. אי אפשר לעלות על הדעת שבן אדם מסוגל לעשות ככה. אי אפשר. אי אפשר לעלות על הדעת שבכלל בן אדם ככה מסוגל לעשות. אז שמרו עלינו האוקראינים בדוגל. אז עשו ככה, עשו, איך להגיד את זה, קבוצה של קומוניסטים יצאו בחשאי מהמחנה שלנו. המחנה שלנו היה מוקף גדר תיל כמובן, תיל דוקרני. אז הם ויצרו קשר, היו כבר פרטיזנים, קומוניסטים שהיו קרובים אלינו כבר. אז הם יצרו קשר עם הפרטיזנים, והם באמת נשארו עם הפרטיזנים, והם נשארו בחיים. והם אמורים היו לארגן, לבקש עזרה מהפרטיזנים, ובלילה מסוים, הסימן היה שהם יאירו מהחולשה בפנס, וזה יהיה הסימן שאנחנו צריכים היו להתגבר על השמירה האוקראינית, להרוג אותם, ולצאת מהמחנה, ולהצטרף עליהם. היה לנו במחנה היה יהודי אחד בשם סיגלין, שהוא היה חייל פעם בצבא הליטאי, ומהמחתרת הליטאית נתנו לנו רובה. היה רובה אצלנו במחנה, והיו כמה אקדחים במחנה שקיבלנו אני אומר קיבלנו, אני לא, אני הייתי הגלגל החמישי לעגלה הזאת. אבל אלה, כמו שילנסקי, אלה, היה להם מה שהיה להם. אז, והקומוניסטים האלה, אז אמורים היינו להשתלט על השמירה האוקראינית ולצאת מהמחנה ולהצטרף לקומוניסטים. מנהל המחנה שלנו היה יהודי שהיה שוטר בגטו, קראו לו שר. שר היה יהודי חכם, יהודי מאוד פשוט, מאוד מאוד פשוט, אבל היה יהודי עם שכל. הוא אמר
הוא אמר את זה לי ולעוד מישהו. מה, האנשים הזקנים היו בינינו זקנים וזקנות. הם ילכו כולכם ביחד לקומוניסטים, בחולשה, תסתלטו על אוקראינים, ואף תרנגול לא יקרא, ואף אחד לא ידע, ותלכו לחולשה, לקומוניסטים ותברחו. מה? הלוא יגמרו אותנו בכמה שעות, לא יישאר אף אחד מאיתנו. אז סיגלין באותו לילה חיכו לאור בחולשה. אני חושב שהקומוניסטים האלה, הבחורים שלנו בכלל לא חשבו כבר עלינו, הם שכחו מאיתנו. כל פנים אור לא יבהב. והיה אז כזה מין חלון, צוהר עשה לתיבה במבנה שלנו. אז סיגלין עמד עם הרובה, וקנה הרובה מופנה כלפי השמירה, והוא אמור היה ללחוץ על ההדק ולראות באוקראינים. אשר החזיק אותו ביד ואמר לו, סיגלין לא. אני אומר לא. והוא לא נתן לעשות כלום. אני הייתי מזוין בגרזן, גרזן היה חגורה עם גרזן. סתם, זה היה דבורם בתהילים כל העסק הזה. ושילנסקי גם היה אחד המפקדים מהמרד הזה. זה היה, אמור היה להיות מרד מחנה דוגל, זה אמור היה להיות. זה כשלעצמו היה בסדר כשלעצמו, אבל לא היה לזה שום סיכוי בכלל. זה היה סתם איבוד עצמו לדעת. בכל זאת העבירו אותנו למחדחו ונשארו, הנה בקי נשאר, ואני נשארתי, ושרה נשארה, ועוד נשארו כמה יהודים. אבל אילו היינו עושים את זה, לא היה נשאר אף אחד. הזקנים באמת לא נשארו. הזקנים הביאו אותנו אחר כך לגטו שבלי, ריכזו את כל היהודים. אחרי שצריכים היו להעביר אותנו לגרמניה, שוב ריכזו אותם בשבלי. אז בשבלי העבירו חלק מהזקנים, כמובן, לא חלק, הזקנים העבירו לאושוויץ, אבל את הצעירים שלחו למחנות עבודה. אז משמה, מ-44, העבירו אותנו, זה היה דומני ב-17 בתמוז, העבירו אותנו למחנה הריכוז. איך העבירו אותנו למחנה הריכוז? העבירו אותנו קודם למקום שנקרא שטוטהוף. שטוטהוף, דומני זה היה בסביבות העיר דנציג, ככה נדמה לי. שטוטהוף. אני זוכר את הלילה הראשון, הביאו אותנו לשטוטהוף, אותנו, אני וכל הצעירים הביאו לשטוטהוף, שרה ואחותה הביאו לשטוטהוף. גם את הילדים. גם עם נשים, אימהות עם ילדים, עדיין נשארו ילדים. אז הביאו אותנו לשטוטהוף, אני זוכר שהיינו בקרון שהביאו אותנו, זה היה קרונות מסע, הביאו אותנו בקרונות המסע, מלאים, דחוסים, היו שם גם אימהות ילדים, עדיין נשארו ילדים בגטו, הם לא מצאו את כל הילדים, היו אימהות שהרבה ילדים והם נשארו, אז היו אימהות עם ילדים, היה גם משפחה של שרה, גבי, ילד מאוד נחמד עם האמא שלו, אבא, האמא שלו, אני זוכר את הלילה, הביאו אותנו לשטוטהוף. ירדנו מהקרונות, זה היה נדמה לי היה נדמה שאני בא לגיהנום, ממש לא לגיהנום במובן, במובן מושאל, ממש זה גיהנום, ויש מלאכי חבלה, היו גרמנים שהיו לבושים עם טוטנקופ, גולגלות, עם פרגול ביד, וירדנו מהקרונות, אז הם התחילו להרביץ לנו, וכשהיינו צריכים לרוץ לתוך המחנה, הייתה לי הרגשה שאני נמצא בתוך הגיהנום. ובלילה זה היה לי ממש מחזה של גיהנום. ישבנו, הביאו אותנו לאיזה צריף, ושכבנו על הרצפה, אחד על יד השני, כמו דגים מלוכים, אחד על יד השני, אי אפשר היה לעבור. אם צריכים היו לצאת לשירותים, צריך הייתי לשים את הרגל בין שני גופים,
בין שני אנשים לדרוך, לא לדרוך על הגוף, הייתי צריך למצוא, והוא היה ככה אינסטינקטיבי, זה היה בלילה, צריכים היו לצאת, ואנשים ישנו עייפים, רעבים וצמאים. בצד של הצריף, איפה שאנחנו שכבנו, היה כזה ביתן, ושם ישבו אנשים, כנראה שהם היו הקפואים, פולנים, שם ישבו אנשים, היה שם אור גדול, וישבו, וישתו, וצחקו, וחשבתי, זה ביתן החגיגה של מלאכי החבלה. מלאכי החבלה, אחרי יום העבודה, שהם מענים את האסירים, הם בלילה מתכנסים פה ועושים הילולה, ממש. אני הסתכלתי בפחד על שמה, שמה היה חושך אצלנו, ושם היה אור בפנים, הייתי אור בוקע, ואנשים צחקו בקול רם, ושמענו שותים בבקבוקים, והיה, נדמה לי, שאני נמצא בתוך הגיהנום, ומלאכי חבלה עושים שמה בפינה חגיגה. בשטוטוף היה מקום ריכוז, שם ריכזו אלפי אסירים. אני זוכר כשבאנו בשטוטוף, היינו שם יומיים שלושה, אני חושב. אז היה קיץ, אז היינו במגרש גדול, מגרש של חול. אנשים צריכים צרכים, אז עשינו במקום, וכיסינו את זה בחול, היה מגרש של חול. ראיתי אנשים מוציאים מהכיס שטרות של $100 ומתקנחים בהם. כסף לא היה כלום, כספם הזהובם, איך כתוב שם, ישליכו בחוצות. קנחו את עצמם בשטרות $2, $50, של $100. זה היה הכסף, זה היה ערך הכסף. השימוש הטוב ביותר שלו היה שאפשר היה לשמור על הניקיון קצת איתו. ושם היינו, ואני זוכר שפגשתי, גם מגטו קובנה הביאו לשטוטוף, ופגשתי שם חבר שבספר שלי אני מקדיש לו בית, רחמיר זימן. אני למדתי אותו יחד בתלש, וזמן אחד גרנו באכסניה אחת. הוא היה בחור מממל, קלייפדה מממל, ובחור יפה תואר, ספורטיבי, בחור מאוד רציני, הוא היה בגטו קובנה. והיה חבר שלה, היינו באכסניה אחת בתלש, זמן אחד. אני זוכר שבשטוטוף פגשתי אותו, אז שאלתי אותו, נו, איך פה? כדר, איך פה? אז נותנים אוכל, יש אוכל. אז אמר נותנים, ככה הוא אמר לי, פחות מדי בשביל לחיות, יותר מדי בשביל למות, ככה הוא אמר לי. וזה היה נכון ככה. חילקו לנו אוכל, אז אוכל כשקיבלנו, נתנו לנו כאלה מפח, כאלה צלחות מפח, כאלה קופסאות, וצריכים היינו בריצה, לעבור ליד זה שחילק, לרוץ עם הזה ביד, ותוך כדי ריצה, מי ששפך את המרק, ורצנו הלאה, תוך כדי ריצה לגמוע את זה, לבלוע את זה, וככה לחזור למקום. ככה היינו שם אלפי יהודים, משם גם כן העבירו לאושוויץ, גם בשטוטוף גופה דומני היה קרמטוריום, ככה נדמה לי. בקיצר, יום אחד נכנס גרמני לצריף והתחיל להרביץ בפרגול, על ימין ועל שמאל, מי שיכול, כל אחד קפץ החוצה, אני זוכר שקפצתי דרך החלון, ובלבד להימלט מהמכות שלו, קפצתי דרך החלון, זה היה מין ריכוז יהודים למטרה מסוימת, להביא אותם לעבודה. אבל לקרוא יהודים, צריכים להרביץ, אז הם ירוצו, ויגיעו לאן שמוכרחים להגיע. בקיצור, רצנו, והסתדרנו בשורה, גם אני אמרו לעמוד שמה, הסתדרנו בשורה, 5 בשורה, יהודים, צעירים, ואנחנו, הקולוניה הזאת, השורה הזאת, הקבוצה הזאת, העבירו, כן, או לפני זה, כשבאנו לשטוטוף היינו לבושים כבני אדם. המלבושים שלנו מהגטו כבני אדם.
כשבאנו לשטוטוף, אמרו לנו להתפשט. היה לי כובע, שבכובע החבאתי התמונה של אחי הקטן, אברהם. מה שגם לי היה. יש לי שיר על אברהם, על חלום שחלמתי. הוא היה הצעיר, המוזיניק, הבן זקונים הצעיר, הוא היה ילד, נער, הוא למד בתלז', בטרישיק, טלז' כשהגרמנים, הבולשביקים באו, טלז' התפזרה לכמה מקומות. טרישיק היה, הוא למד בטרישיק, בטלז' בטרישיק. סיפרתי דמני עליו, שהרב מטלז' אמר לי, כשבאתי איתו לרב מטלז', אבל יצחק ברוך, אמר לו שהוא יהיה גאון. הוא היה ילד בריא, חזק, יפה תואר, טוב, ילד, נער טוב הוא היה. אז תמונה שלו הרביתי מתחת לבטנה של הכובע. חשבתי שהיא תישאר אצלי. אבל כשבאנו לשטוטוף, העמידו אותנו ליד פתח של צריף, ואמרו לנו להתפשט, והבגדים, כל מה שהיה לנו, נעליים, בגדים לעמוד ערומים, והכל לזרוק למזבור אחד של בגדים. היה שם הר של בגדים. אז גם אני את הכובע שלי זרקתי שם, למזבור הזה. ונכנסנו למבנה, ערומים כביום היוולדנו, ושם עמדו פולנים, והם גילחו את השערות שלנו מהראש, מכל המקומות שנהיה בלי שערות, וגם בדקו במקומות המסתור של הגוף שהם מרביעים שם דברי יהלומים, דברי זהב. היו כאלה פולנים שאני לא ראיתי את זה, אבל סיפרו לי שחתכו את איברי המין כשהם גילחו את הגברים. ונכנסנו, ואז עשינו מקלחת, עברנו אנטלאוזונג, חיטוי, עברנו שם חיטוי, ומקלחות וחיטוי, ויצאנו בדלת השנייה, וצריכים היינו לחטוף בגדי אסירים, פסים האלה. הבגדים שלנו נשארו שם, ולנו חילקו בגדי אסירים, הכל בריצה, בגדי אסירים, בגדי פסים, רק מעיל של אסירים, ומכנסיים, ונעליים, ימני, שמאלי, שני ימני, זרקו נעליים, עוד חטפו נעליים, ומשהו לראש, גם כן מה שחטף כל אחד, וככה רצנו. והיו אנשים שקיבלו מספר קטן על הרגליים, מספר גדול על הנעליים, שתי נעלי ימין או שתי נעלי שמאל. טוב, תמשיך בקלטת הבאה.